מה שיש לנו, יש עוד חצי שעה. הוא פתח את הסקסופון. משהו פשוט, איתי, יפה וכיף. בוא סטנדרט. אוטום ליפס או משהו כזה. Thank you.
עכשיו זה באמת כיף. אה, סוף סוף אנחנו נהנים. אנחנו נסענו פיפורים כאילו, פה. כאילו כל השירים הם שונים אחד מהשני היו, הם כולם היו טובים. עכשיו זה יותר גרוע מהסיזם, אני מרגיש. גרוע מהסיזם.